עכשיו תקשיב מה קרה. אני אמרתי, אני חייב לדעת מה הדרך שלו. אמרתי, גם הוא לא עונה לי, אני אעקוב אחריו לראות מה הדרך שלו. הלכתי, ראיתי הדרך שלו לפח אשפה הקרוב. הלך, חיפש, מצא אוכל. אמרתי, טוב, בוא נראה מה הוא עושה עכשיו. אכל, מה הוא עושה? ראיתי יושב. אמרתי לו, מה הדרך שלך? ברח ממני. אמרתי, אני אעקוב אחריו בשקט להפריע. עקבתי, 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 ראיתי, תפס לו איזה פינה מתחת לעץ וישב. אמרתי, אבל מה הדרך? עכשיו אני חייב להבין מה הדרך שלו, מה דרך החיים שלו, מה השאיפות שלו, מה המטרות שלו. אמרתי, יש מלא אנשים עושים תקליטים, מה אנשים שחקנים כדורסל, מה הוא עושה? איך הוא יכול לרשות לעצמו? מה, כל החיים ככה לשבת מתחת לעץ? חיות שלו? נכון, וחיות שלו בן אדם. אין להם את השכל לסבול. מה הוא? מה הוא? מה סתם לחיות? אנחנו יש לנו שכל, אנחנו לא מתחילים. קיבלת את העונש, קיבלת את העונש, זה מה שאני מסביר. בכל מקרה, בסופו של דבר, הבנתי שאני לא צריך להסתכל על החתול, אני צריך להסתכל על הקיר. אמרתי, מה הדרך של הקיר? בוא נבדוק מה הדרך שלו, מה הוא עושה כל היום? הוא אומר, פה לא עושה כלום, זה הדרך שלו. עכשיו בוא נבדוק, מה יש יותר? יש דומם, צומח, חי מדבר, נכון? בעולם, יש דומם, אבן זה דומם. צומח זה צמחים, חי זה בעלי חיים מדבר. מה הכי יש הכי הרבה? דומם. מה יש הכי זה? צומח, חי מדבר, נכון? בפחות, כאילו. עכשיו, זאת אומרת שרוב העולם, מה עושים כל הזמן? כלום. עומד. כלום, עומד. עכשיו, אבל מה יש פחות מדומם? כלום. כי ביקום, בקוסמוס, גם דומם אין. יש לך חושך בכלל, בין כוכב לכוכב, יש לך 5 מיליון שנות אור, כלום. אף אחד אפילו לא עומד שם, אפילו גם לעמוד לא עומד. ואם אתה תלך עוד צעד אחד אחורה, יש לך גם את הכלום בכלל לפניו. זאת אומרת, רוב העולם, הרוב הדומם, מה שנקרא, הרוב הדומם, הוא דומם. אבל יש. עכשיו, אם אתה מתחיל לראות, יש יותר צמחים שקצת זזים, יש בעלי חיים שזזים יותר, ויש בני אדם שם זזים כל היום. אתה מבין? יש את זה. עכשיו, השאלה, למי אתה שייך? לרוב או למיעוט? למיעוט. יפה. אז אני מעדיף להיות שייך לרוב. אני הולך לפי אחרי הרוב, אמרתי בוא נבדוק מה רוב העולם עושה. רוב העולם דומם. אני דומם, מה אני צריך לזוז? לזוז, אין שזוז, למה אני צריך להיות? יש מיעוט שהוא צריך לפרנס את הרוב, לא? תראה, מי יפתח את העולם? צריך קומץ, נכון? אם כולם יהיו דוממים, מי יפתח את העולם? אז אמרו בוא נפיל את העבודה לבני אדם. אתה מבין? עכשיו אתה צריך לבחור מי אני רוצה להיות. אני רוצה להיות הדומם, שאני טוב לי איך שאני, או שאני רוצה להיות במחלקת העבדים, שהם כל הזמן אחראים לפתח, לבנות, ליצור. אני רוצה למצוא את הייעוד שלי. מה הייעוד של הקיר? להיות קיר. הייעוד שלך לשבת על הכיסא. אולי זה הייעוד שלך? אולי הייעוד שלך זה לשבת כל יום בבית, להתהפך מצד לצד במיטה, זה הייעוד שלך. הקיר תפקידו לעמוד ואתה תפקידך להתהפך. אבל זה לא טוב לי, זה נגיד שזה... אולי גם הקיר לא טוב, לא? הקיר לא, יש לו... אולי יש לו. יכול להיות. לא, אז אל תגיד אלא. אמרנו שמה שאתה לא בטוח, אתה לא זה, נכון? אתה רוצה את הבאים, אל תגיד דבר שאתה לא בטוח. תגיד, אני חושב שאין לו. תגיד, נראה לי שאין. אוקיי. אז תמשיך. מה שאני מנסה להסביר לך, שזה לא משנה מה תעשה. אתה תהיה ככה, תהיה ככה, תהיה ככה, אתה בסוף תקטר בכל מקרה. אתה צריך בסוף התהליך לנסות להביא את עצמך למצב שתמיד תהיה חופשי. אחר כך, בזמנך הפנוי, תיצור תקליטים, תיצור גם כדורסל, מה שאתה רוצה תעשה. תקשיב, קודם כל אתה צריך שיהיה לך טוב מבפנים. כמו נגיד שאתה רעב, קודם כל אתה צריך להיות שבע, אחר כך תחפש את הקינוח, נכון? נכון או לא? כי אם אתה תחפש את הקינוח, אתה תהיה שבע, אתה תמשיך לרעב. קודם כל אתה צריך מבפנים להיות משוחרר, מי שיהיה טוב. אחר כך כשאתה מת, תעביר את הזמן, תבחר מה אתה רוצה לעשות. אתה רוצה לנוח תנוח, אתה רוצה להיות תקליטים תקליטים, אתה רוצה לנקות חברות תגרה, מה שאתה רוצה לעשות. מה אתה מבין? רגע, מה הבנת? שצריך טוב מבפנים, לא להסתכל על החוץ, כמו שהיית ילד. כמו שהיית ילד, שהיית ילד בגיל 3. היית בתחרות עם אנשים שמוצאים תקליטים, שחקני כדורסל, לא מה אכפת לי, שהם יוכלו לעבוד, אני נהנה לשחק בחול, מה אכפת לי מהם בכלל? נכון? יפה,
אלא עכשיו, מה קרה? אתה גדלת, ומה גדל יחד איתך? השכל. מי גדל, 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 לא, זה לא טוב, מה, אני לא בסדר איך שאני, צריך להיות שונה, צריך להיות שונה, צריך להיות שונה, צריך להיות שונה. עד שבסוף, כבר לא טוב לך שתנח. שהסתבכת. כאילו, תראה, כולם עובדים כדי לנוח. ואתה לא טוב לך מזה שתנח. אתה קולט איזה מצב ואיזה מצב משתגע. כאילו, כולם עובדים כדי בסוף להגיע למצב שלך, שיכולים לנוח. ואתה אומר, לא, לא מתאים לי שאני אנח, אני רוצה לעבוד. לא מכך לעבוד, לא טוב לי. לא טוב לי שאני סתם חי. אני רוצה לעבוד, לעשות משהו. למה לעשות משהו? אנשים עובדים, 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 כדי שיהיה להם הכל, ואז הם יוכלו סתם לחיות. לך למישהו שהוא ממש עשיר, שהוא ממש עשיר אותו, למה אתה עובד? אומר לך, אני רוצה להגיע ליום שאני אוכל לעשות מה שבא לי. שאני לא צריך לעשות שום מטרה, שיהיה לי שום מטרה, שאני יכול לישון כמה שאני רוצה, שאני יכול לחיות בלי מטרה. המטרה שלהם זה להגיע למצב שהם יכולים לחיות בלי מטרה. עכשיו אתה כבר נמצא בלי מטרה. אבל המוח כל כך השתגע, שאתה אומר, לא, מה פתאום, מה אני נח? אני צריך לעבוד, תמץ, מה סתם לנוח, בשביל מה אני חי, מה אני חי על חשבונם, לא מתאים, לא נוח. מה אתה מבין? שהסתבכתי על זה. מה הפתרון? הפתרון זה להתחיל להיות אותנטי, הפתרון זה להיות אותנטי עם עצמך. מה באמת חשוב לי? זה באמת משנה אם אני אציא תקליטים או לא אציא תקליטים. ואם אני אהיה סופרמן, זה משנה? אז אני אהיה סופרמן, גם סופרמן יש לו עבודה קשה. אפילו סופרמן לאחרונה מת, נכון? לא, זה שהשחקן מזה ברור. בדמות בקומיקס, בסוף, אבל ניצח את הטוב. אחרי זה הסופרמן עזב, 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 בסוף עוד ניצחו אותו. תמיד אחרי כל המאמץ וכל העבודה, עוד בסוף הפסיד. תמיד, אתה יודע איזה בינוס זה? אתה אומר לך, אתה לא סופרמן, אבל לא תחזבתי כל כך הרבה. אני מנסה להגיד, תבדוק מה באמת חשוב לי, לא מה אמרו לי שחשוב. אם אנשים אומרים לך שחשוב לעבוד, מה אתה צריך להגיד להם? להגיד להם, אתם חושבים שזה חשוב לעבוד? תעבדו. אז לכו לעבוד, למה אתם מדברים איתי? מישהו אומר לך, נגיד, זה חשוב להתחתן, אז אתה אומר, אז לך תתחתן, אני אומר לך, אבל אני נשוי. אתה אומר, רגע, אתה אומר, נכון, תתחתן עוד פעם, אם זה כל כך חשוב להתחתן, זה כל כך חשוב להתחתן, אז הוא אומר לך, אבל אני לא יכול להתחתן, אני כבר נשוי, אז תתגרש, תתחתן עוד פעם. תתחתן עוד פעם, אם זה כל כך חשוב, הוא אומר לך, לא, זה לא כל כך חשוב, מספיק פעם אחת, אמרו, אז אני מספיק, אז אני מספיק לי פעם אחת פחות. תבין, אתה תבדוק מה חשוב לי, לא מה חשוב להם. האם אני אעשה מה שחשוב להם, אני אעשה מה שחשוב לי? ואם אני לא יודע מה חשוב לי, מה אני אעשה? אני אבדוק מה חשוב לי. עוד שאלה כמו שאמרת, לוזר, להפסיד. לא, אני בא להגיד, זה שאני לא יודע מה חשוב לי, זה לא אומר שאני צריך לעשות מה שחשוב להם. כן, ברור. או שאני אנוח, אני אבדוק מה חשוב לי. אבל אם התחלת לשאול ולשאול ולשאול, ואתה נתקע. כמו שאמרת, זה רישה של לוזר. נתקע. לא, הלוזר זה לא שהוא נתקע. הלוזר זה שהוא הפסיק לשאול. אתה רוצה לדעת מה הסוף של השאלות? הסוף שזה לא באמת משנה. אם אתה תשאל עד הסוף מה באמת חשוב לי, אתה תגיד, מה באמת חשוב לי? תגיד, מה זה משנה לך, אם זה ככה או ככה? אז יהיה לך טוב מבפנים. מה אתה מבין? אבל אם אתה תשאל... זה לא משנה מה קורה, אבל... לא משנה מה אני עושה, זה לא משנה. אחרי שאתה מבין את זה, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. תקשיב, למה אתה לא בא לך בבוקר ללכת לעבוד? כי אתה אומר, אולי אני לא רוצה את זה, אולי זה לא מתאים לי. יפה. אבל למה יש לך את החוויה הזאת? כי אתה לא מרגיש חופשי מבפנים. כאילו, כל עבודה שקופצת לך לראש, אתה אומר, עזוב, לא בא לי. לא בא לי. לא בא לי. אני לא חופשי. אני לא חופשי. אני לא רוצה את זה. זה מגביל אותי. זה מגביל אותי. זה מגביל אותי. עכשיו, זה בגלל שאתה לא חופשי מבפנים. אם אתה תצליח להסתכל פנימה ולהגיד, מה אני רוצה? זה שווה. אז אתה תהיה חופשי מבפנים. עכשיו אתה יכול ללכת לעבוד. זה לא מאיים עליך. היום, למה אתה לא עושה דברים? למה אתה לא מתמסר לדברים? כי אתה מרגיש שמאיימים עליך. אתה מרגיש שאם אני אתמסר למשהו, זה ייקח לי את החופש שלי, זה ייקח לי את הפרטיות שלי, זה ייקח לי את הזמן שלי. אתה מבין? נגיד זוגיות, ואני אומר, אני לא רוצה זוגיות כי זה ייקח לי את החופש. זה לא רוצה, ייקח לי את החופש. אבל זה רק בגלל שאין לך חופש, וזה נכון, זה ייקח לך את החופש. אבל זה רק בגלל שאין לך חופש מבפנים.
אם אתה חופר את העניין, ואתה מגיע למצב שהכל טוב לך תמיד, עכשיו אתה יכול לשחק במשחק, אתה יכול בזוגיות, לעבוד, לעשות פרויקטים, מה שאתה רוצה. מה הבנת? אה? עשית תקליטים, מה שאתה רוצה. מה הבנת? תקליטים או שאני אשכח? שצריך... מה הבנת עכשיו בסוף? עוד פעם, לשאול את עצמי מה אני רוצה. כי למה היום אתה לא מצליח להתמסר לדברים? לפי מה שהסברנו עכשיו, מה הסברנו? כי מה זה עושה, מה זה מעיין? על החופש. נכון, לדוגמה. נגיד שאתה קם בבוקר, אתה אומר, אולי אני אקים עסק. מה הסברנו עכשיו? אומר, אתה זהו, אבל זה ייקח לך את החופש. נכון? אז אתה אומר, טוב, אז בוא נשאר לנוח, בוא נשאר בחופש. אז אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה את החופש הזה, אני רוצה לעשות משהו. זה היה קונפליקט הרי ידוע. מה שאני אומר, תבין שמצד אחד, אם תבין שזה לא משנה מה אתה עושה, אז תוכל לעשות מתוך מקום של חופש. מה הבנת? שאם אני אבין שזה לא משנה מה אני עושה, אז אני אתחיל לעשות דברים. אם תרצה. אבל יהיה לך יותר קל, כי אתה לא תהיה בחוויה של אני חייב. כי אם אתה אומר, אני חייב לעבוד, חייב לעבוד, אין לי כוח לעבוד, אין לי כוח, אבל לא, אני חייב, אז עוד יותר אין לי כוח. כי ככל שאתה חושב יותר שאתה חייב, ככה יש לך יותר מחשבה שאומרת, אין לי כוח. אבל אם אתה מבין שאתה לא חייב, ואני לא חייב בכלל, שום דבר. מבחינתי, שיפול על האדמה לא אכפת לי. זה אני חושב דבר. זה מה שאני חושב. אתה חווה את זה? אתה מרגיש את זה? אתה מרגיש את זה? אני מרגיש שאני לא חייב שום דבר. לא, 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 לא. לא חייב שום דבר. הכוונה שאתה אומר, לא משנה מה יקרה, טוב לי באותו מידה. גם אם יפול עליה תקרה, טוב לי באותו מידה. אם אתה תהיה חופשי לגמרי, עכשיו תגיד, עכשיו אני אלוהים, מה בא לי לעשות? לא נעשה מה שבא לי לעשות. הבנו את העניין. אז איך אני מגיע לזה? על ידי שאתה נצמד לאמת שלך. מה זאת אומרת לאמת שלך? כל פעם שקופץ לך מחשבה, אני באמת רוצה את זה. אני באמת רוצה את זה. זה באמת חשוב. זה באמת לא חשוב. זה יביא אותך למקום שאתה תבין שזה גם חשוב וגם לא חשוב. ואז אתה גם תהיה חופשי, כי זה לא משנה. אתה גם תעשה, כי זה חשוב. אתה תהיה בשני דברים. מה הבנת? אני סבבה. תסביר, מה הבנת חלקית? זרוק, ניחוש פרוע. מה אתה חושב שאמרתי? קטע של החופש. אני אסביר עוד פעם. אם אני... אוקיי. נגיד, כמו אני שאפשר לעשות הכל, אבל אני... התחיל לעשות, בלי לחשוב. אלוהים, למה אלוהים עושה? כי הוא רוצה.